אני נולדתי לכפר חקלאי, והורים דור שני חקלאים. אחרי שהדור הראשון למעשה עשה את השינוי, עזב את הגולה והחליט לחנך את עצמו ולהיות חקלאים כדי להפוך את הפירמידה. ממצב שכולם עורכי דין ורופאים, וזה שיש איזשהו בסיס של פועלים וחקלאים. זה המשק של משפחת שמואלי בכרם הערל. רם שמואלי הוא איש שיחה מרתק. הסתובבנו ביחד יומיים ודיברנו לא מעט. על עברו כטייס קרב ומפקד בכיר בחיל האוויר, על עיסוקיו בתחום החינוך, בפרויקטים ערי חינוך ומתחברים, על ארגון השומר החדש, ועל בית, משפחה ומצב החברה הישראלית. אצל רם מאוד בולט העניין של דע מאין אתה בא, ובהקשר שלו, הוא בא מעבודת אדמה. ואני נולדתי כחקלאי, מחובר לאדמה עם המון המון חובות, כילד שצריך לעבוד כל הזמן שהוא לא בבית ספר עובד. ככה היה בנוי המשק המשפחתי. אחד העקרונות היה לא לעבוד עם פועלים. וזו עבודה סביב השעון, זה איך סבא שלי היה אומר, זה מאסר עולם עם עבודת פרך. אין שבת, אין כלום, צריכים לאכול וצריך לחלוב אותם. אי אפשר לא לחלוב אותם בשבת. זהו, אז גדלתי מאחורי הזנבות של הפרות, משם חולבים אותם. והזווית משם על העולם היא זווית מעניינת. היא זווית שמחוברת עמוק לתכלס, לעשייה וגם למקורות. ולתוך זה, בגיל 13 נפלה מלחמת יום כיפור, ואני בגיל 13 יחד עם אמא שלי מחזיק את המשק במשך חצי שנה. מה שנקרא זה טיפול בהלם. אבל יוצאים מזה מחוזקים. בבוקר עלינו על הטרקטור וירדנו לשטח לעבוד קצת בזיתים. אני מסתכל, עץ כזה הוא איזה מאות שנים, כן? Mm-hmm. ואנחנו פה 100 שנה, נגיד מקסימום 100 שנה. והוא מסתכל עלינו והוא צוחק. כאילו, אלה באו, היו פה קודם הערבים, היו פה קודם הרומאים, ולא יכול להיות שאנחנו לא ניתן לו את הכבוד, כי הוא למעשה מספר את הסיפור של הארץ, אנחנו לא יכולים לספר את הסיפור. דבר שני, שהעץ הזית, יש לו משהו, יש לו תכונה מאוד מעניינת. זה לא בדיוק עץ, אם אתה חותך אותו, אתה לא רואה בדיוק טבעות, אפשר לראות פה כל מיני כאלה של גדמים כאלה. למעשה זה שורש וענף. כל ענף מחובר לשורש. וזה מין איזה איגוד של הרבה מאוד שיחים כזה, שזה מין עץ כזה. עכשיו, הדבר השני שמעניין, שהפרי הוא נמצא רק על ענף בן שנתיים. זאת אומרת שענף בן שנתיים הוא שמה, מחובר באמצע, בלב פה הוא עובר, מחובר לשורש שלו, וזה למעשה הדור הצעיר, זה כאילו הדור החדש. עוטפים אותם הדור הוותיק, הדורות הקודמים, שזה תאים מתים, של 100, 200, 300 שנה. זאת אומרת, ההיסטוריה והמורשת והסיפור שומר על הדור הצעיר מבתוכו להביא את הדבר החדש. זאת אומרת, זה העץ הזה מספר לך את כל הסיפור.